כולם הבינו. רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה שאלת למה ראות העולם הזה? אני השם. תדע לך, בסופו של דבר, כשאני אבוא, שאדם יגיע לשמיים, ואני אומר, אני השם, לכולם יגמרו כל השאלות. אנשים שיש שאלות על הבורא, שאלות בהלכה, למה ככה? אני השם! הדתיים צדקו. אתה השם. חילה. חילה, הייתי חילוני. חילוני? שמאלה. מה חילוני? מה אתה עושה פה? יגמרו לך כל השאלות, אח שלי. יגמרו לנו כל השאלות, רבותיי, אם אנחנו נדע בעולם הזה, לא צריך להגיע לעולם הבא. נדע בעולם הזה שאני השם, כל השאלות נגמרות. יש השם. יש השם בשמיים, אח שלי. יש מישהו שמחליט כאן את הקצב. הוא מחליט, הוא מכתיב את הקצב. הוא מושך בחוטים. אף אחד לא זז פה בלי רצון השם. להפסיק לבלבל את המוח. להאמין בכוח הזה ובכוח הוא. אין כוחות חוץ מהשם. תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם. מה זה בעל הכוחות כולם? מישהו יודע? מה פשט בעל הכוחות כולם? אלוקים, תקיף. בעל היכולת, בעל הכוחות כולם. מה זה בעל הכוחות כולם? הוא בעל הבית של כל כוח שאתה רואה בעולם. כל כוח שאתה רואה בעולם, כוח טבע, כוח של... סופת קרמל. קרמלה הגיע. בסוף לא דובים ולא יער, ואנשים... קרמל, קרמל. קרמל, ימתומתם, נלך לעבודה, משוגע. לא שלחת ילדים לבית ספר, אמרו קרמל. אתה מאמין לבלבולי מוח האלה. עכשיו אמרו השבוע, הנה נתן לי לספר לי שהיה, הוריקן היה בזה, איזה סופה? טורנדו היה בחיפה. עשה סיבובים והיה טורנדו. יש. כל הכוחות האלה שאתה רואה בעולם, כוחות טבע, אימתנים, הרי געש. הוא בא לכוחות. זה לא שיש לו כוח לרוח, וכוח להרגש, וכוח לים. אין לאף אחד כוח. הוא בא לכוחות כולם. שכוחו וגבורתו מלא עולם. אתה יודע מה זה רעם? יש לכם מושג מה זה עוצמה של רעם, עוצמה של ברק? אם היה אפשר לכלוא ברק אחד, לקחת ממנו את החשמל, אין מישהו שיכול לקחת את הכמות הזאת. אין דבר כזה. קראתי פעם שאפשר לתת חשמל לכל ארצות הברית למשך שנים. ברק אחד. פעם! איזה עוצמה. כוחו וגבורתו מלא עולם. למה נבראו ברקים ורעמים בעולם שיולד הגמרא? זה מיעוט. מי צריך את זה? מי צריך ברק ורע? בסדר, זה תוצאה, אבל אנשים יכולים לעשות שזה לא יהיה. אז למה יש? עונה הגמרא, למה נבראו ברקים ורעמים? כדי לפשט הקמימות שבלב. הלב שלנו עקום, ובשביל ליישר אותו, מה זה היה? יש אלוקים, אח שלי. יש כאן על הבית. אתה לא קובע כלום, את לא קובעת כלום, ראש הממשלה לא קובע כלום. כולם פה... פלסטיקים של שחמט. זז לי פה, זז לי שם, זז לי שם, זז לי שם. תראות. שום דבר. אין עוד מלבדו.